פעם, אני מיכל. לא, האמת שאני כבר מתחילה את זה. היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. יפה. ייי. אנחנו כאן עם מיכל מצור, טל כהן ונועה מירצקי, והיום... ואמה אביטל. והיום מיכל מצור תיתה מוצ'י. בטעם? דובדבן. וואו, זה נראה כמו ראש קרח. זה רך בטירוף כמו טופי. אוי, זה מגרה. וואו, קפוא. ראיתי את נועה עושה פרצוף של כאילו, אוי, לא. וואי, המוח שלי קפוא. את אוהבת גם את הבחוץ אבל? כן. כי הבחוץ זה משהו מוזר, זה כזה מעין גומי כזה. טעמתי בברצלונה מוצ'י וזה היה דוחה, וזה ממש טעים. איזה קטע. כאילו, הבצק טעים וגם הגלידה של הדובדבן. וואו, מוש מוש. את יודעת שהתחלתי להגיד מוש מוש בגללך? לא. כן, אני כזה מדברת, אני כזה רוצה להגיד משלם, אני אגיד משלם. זאת ממליצה להם ללכת לטעום את זה? ומי שרוצה לדעת איך מכינים את זה, יש את זה בטיקטוק שלי ובאינסטגרם של נועה, ונועה פתחה יוטיוב. כולנו לובשות מלאיה, את המותג של טל, וזה נראה פשוט נדיר על כולן. וואי, נכון, אמא, כמה זמן לא צילמת? כן, התגעגעתי לזה. תשבו רגע כזה אולי ותהיו אחת עם השנייה כזה. איך לשבת? כן, תהיו חמודות. איזו שווה. יאללה גרל. מפה לשם אנחנו עושים כאן בוק. ממש יום צילום למלאיה. קבלו. זה שירותים. יש עציץ בתוך השירותים. אני הייתי בהלם. ועוד קקטוס, ככה שלא כדאי לשבת על זה. שבי. הנה החתול של אמה. אני רואה שהוא מלטף אותי עם הזנב שלו. בתיאבון שם החיים שלי כפרה. אנחנו בתל אביב, יצאנו כאן לאיזשהו בר מסעדה. לחיים, יאי! ההמבורגר הגיע. ביס ראשון. ביס ראשון. סליחה. אימא לי, גן עדן. וואי, הבן, ממש. בטירוף, אימא לי. מה? הזמנו קינוח טבעוני, יש כאן סופלה ויש כאן גלידה. בחיים לא אכלתי סופלה טבעוני. אומייגאד. אימא. זה טבעוני, יש איזה טעם כאילו לא טבעוני. לגלידה יש טעם של קורקוס. וואו, יש איזה אחלה טעם. אש על הגו. יפה. שבי! וואו, שבי שובב. שובבני. וואו, וואו, איך הוא נלחם בזה? אני מאמינה בך. ו... נחש, נחש. שבי, זה נחש, זה נחש. אופה, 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 ו... שבי עושה לי חשק לחתולים. שבי, תראה, תראה, מה זה? זה נחש? מה זה? זה זחל? לא, זה חוט. תקפוש, קדימה. אני מרגישה כמו האלה באולימפיאדה שעשו את זה ככה. ואני רוקדת, שבי. קדימה, שבי. הוא חושב שאני לא רואה אותו. משחק איתי עם האחבואים. שובי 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 לים. מאו. זהו, שבי אוכל את זה. לא, אסור. אסור שבי. אסור, זה לא טעים. בוקר טוב חברים, אנחנו ביום שאחרי ואני וטל ישנו אצל אמה ועכשיו אמה מכינה פנקיקים, אז בואו נצלם לכם את זה. אוקיי, נשים כוס של קמח. אוקיי. ואז עוד חצי כוס. אני עושה קמח תופח כי זה מה שיש לי. לא צריך לשים אבקת אפייה כי יש לנו כבר אפייה בתוך הזה. טיפונת מלח. נעשה כזה קצת סוכר. אז one tablespoon. האמת אני אוהבת סוכר. שתדעו שזה לא בלגן תמידי, זה כי אנחנו פה איזה חמש בנות, אז... לוקחים חמאה, מכניסים למיקרו. בוש. ייי. ייי. מחכים עד שזה אימס. איך? אימס. זה מוכן, אמא, אמא זה רותח. נעשה ביצון. ומערבבים. 1.5 כוס של חלב. חלב, יא. כמו שאתם רואים, זה מוכן. הוספנו חמאה למחבת. ייי. ניסיתי לעשות לך את זה אסתטית. כן, וואי, זה נראה ממש יפה. הופכים את זה. וואו, הרבה יותר יפה משלי. אני תמיד עושה את זה מכוער. אוי, לא זה. מה, זה נראה ממש יפה. הראשונים תמיד מכוערים. אמה הכינה לי קפה, וזה נראה פנסי שמנסי. וואו. אמה מקציפה את החלב. זה החלק הכי יפה. וואו, איך אני אוהבת. יפה, לפינטרסט. יש לנו כאן קשית, וזה מזכוכית. טעים, יותר טעים משלי. בקיצור, אני אבוא לכאן כל יום. יש, נכנס.
עד שתטוסי לניו יורק ותעזבי אותנו. הפנקיקים מוכנים, וואו, אמא השקעת. בוא נטעם. הרבה יותר טעים משלי. יו, זה מה זה מגרה במצלמה? אוקיי, אז אנחנו כמה ימים אחרי, והיום אני הולכת להישאר בבית, פן פן, קשת בענן. אגב, מי מכם מכיר את הסדרה שמצוירת לי על החולצה? אני לא אגיד את השם, תגידו לבד, למרות שרשום, אבל כן, זאת הסדרת ילדות שלי, חברים. והיום בפינתנו של מיכל מנסה דברים טבעוניים. שמתם לב שאני לאחרונה מנסה הרבה דברים טבעוניים? כאילו, בכללי אני אוהבת לנסות דברים חדשים, אני אוהבת את המוטיב ההפתעה. אני מאלה שאין להם בעיה ללכת נגיד למסעדה ולנסות איזה ארוחה חדשה שעוד לא אכלתי. אני כן יכולה להתקע על אותה ארוחה ותמיד להזמין את אותו דבר, אבל אם כאילו אומרים לי וואלה תזרמי, אני בכיף יכולה להיות ספונטנית ופתאום להזמין משהו שלא חשבתי בכלל שיהיה טעים ואז התגלה לי שהוא טעים. מה איתכם? אין לכם בעיה לנסות דברים חדשים או שאתם ממש לא ואתם מעדיפים ללכת על המוכר והידוע? אני מרגישה שאני כל הזמן עושה לכם כזה כמו סקרים בסטורי באינסטגרם, שזה כזה שיש את הצד של הכן ולא. תגידו לי אם אתם אוהבים את הדברים האלה. אני ממש אוהבת, אני אוהבת את כל האימאלה. כשהייתי ילדה היה לי מנוי למעריב לנוער ולחברות שלי היה מנוי לראש אחד, ותמיד היינו הולכות לפינות של הבחן את עצמך ותראה מי אתה, מאיזושהי סדרה או משהו כזה, איזה דמות אתה. ובקיצור תמיד היינו בוחנות אחת את השנייה ושואלות את השאלות, ואז היינו מוצאות כזה מה יצאנו, ואז תמיד יוצא כזה, את הבחורה הספונטנית בחבורה, את אוהבת ככה ונה נה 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 נה. מי שעכשיו ביסודי חטיבה, אתם גם קוראים עיתונים או שזה כאילו כבר לא באופנה? כי בגיל שלי, כאילו איזה זקנה אני, בתקופה שלי, אי שם. תחשבו אם היום אנשים בטיק טוק, אז בתקופה שלי, וואי, סורי, אני נשמעת כאילו אני בת איזה 100. אצלנו אנחנו גדלנו על עיתונים. בוא נגיע לנקודה שרציתי להגיע אליה. רשום כאן גם ויגן פרנדלי, ככה שאני יודעת שזה טבעוני, וקוראים לזה וג'י צ'יפס. חטיף ירקות שורש עם מלח ים. אני חייבת להגיד שבתמונה זה ממש לא נראה מפתה, אבל איך אומרים, אל תסתכל בקנקן אלא במה שיש בו. אני לא יודעת למה עושים את האריזות האלה שכל כך קשה לפתוח. אמא, איזה ריח. יש לזה ריח של בטטה. אמא, איך אני אוהבת בטטות. זה בטטה. זה לא רע, גם לא אהבתי על זה, זה נחמד. זה סופר קרנצ'י, כמו ששמעתם, זה כאילו קשה. זה בטטה סגולה. וואלה, כיף לנשנש את זה. אני אעשה לכם ASMR. לזה קוראים טארו. אין לי מושג מה זה. האמת שזה הכי אהבתי. לטארו יש טעם של צ'יפס אמיתי. זה קסאווה. תקשיבו, אני מגלה עכשיו דברים חדשים. זה נגיד נראה כמו צ'יפס. מזכיר צ'יפס. לא ידעתי שיש לבטטה כל כך הרבה צבעים, אני ידעתי רק על הצבע הכתום. תמיד שאני אוכלת מלוח, זה אחרי זה עושה לי חשק לאכול משהו מתוק. וואי, גם לכם זה קורה? אוקיי, מצאתי משהו מתוק. טוב, מי לא מכיר פופ-טארטס? זה בטעם פרוסטד סינמון רול. אני אוהבת. אז תכלס זה הכי טעים כשמחממים את זה במיקרוגל. ככה זה נראה. אי, אני אסון. מלא איזה ריח. זה גם טיפה התנפח, אתם שמים לב? זה רותח. עכשיו זה יותר רך. מבחן הטעימה. וואו, אמא, זה אשכרה בטעם הזה, אחד לאחד, כאילו, זה מרגיש לי כאילו אני אוכלת סינמון רול שטוח. תמיד אחרי מתוק אני חייבת מים. בכללי, לא לשכוח, הפזמון הקבוע שלי, שתו מים, לחיים. טעם החיים. למים יש טעם? מה הטעם של מים? טוב, עזבו. נראה לי זה משהו שכולנו חשבנו עליו ולא רק אני. טוב, הגיע אליי משלוח ואני אפתח אותו עכשיו. זה מיועד לבית. יכול להיות שאני אשים את זה בחדר העבודה כשאני אתחיל לעצב אותו. בחורה מקסימה בשם ענת רשמה לי הודעה בדיירקט באינסטגרם שלי. אמרה לי שהיא צופה בערוץ שלי והיא ממש אוהבת אותו. ויש לה עסק משלה של כל מיני דברים לעיצוב הבית שהיא מכינה את זה בעצמה. כאילו זה עבודת יד.
אז קוראים לזה קוב בלום. אז היא ראתה שבדיוק אני מעצבת את הבית, והציע ככה שאני אבחר דברים מהאתר שלה. אני שמה לב שיש כאן קוד קופון, אז מי שרוצה להשתמש בו מוזמן. זה נותן 10% של הנחה, פשוט תרשמו בלום לאב באנגלית. אז בעצם בחרתי מגשים שבירים, אז כאן יש בעצם את הקטן. אז חשבתי לשים כנר או איזשהו מפיץ ריח. כאן יש את המגש היותר גדול. יואו, זה מהמם. רק לא לשבור מיכל, אתם מכירים אותי, אני אסון. כאן באמת אני יכולה לשים הרבה יותר דברים, אפשר גם לשים כלי כתיבה. מה אתם אומרים? מה יותר יפה? כשזה אחד על השני או כשזה בנפרד? אני חושבת שעדיף בנפרד. אגב, אם גם לכם יש עסק קטן, אז תרשמו אותו בתגובות, ובואו נפרגן לכל מי שיש לו עסקים קטנים. טוב חברים, אז זה הכל להיום. אם נהנתם מהסרטון, אז תעשו לייק, תפעילו פעמון, תירשמו לערוץ של מיכל, ואם הגעתם עד לפה, תגיבו אורז. כי אני מכין אורז, ושיהיה לכם יום נפלא. אל תשכחו לחייך! ביי אוש!